אחרי שהורים ופוליטיקאים דיברו על הדתה במערכת החינוך, אנחנו רוצים הערב לשאול מה חושבים המורים. מורים מספרים איך מבטלים לעתים תכופות שיעורים ובמקומם מכניסים אנשי עמותות חיצוניות ובנות שירות לאומי כדי ללמד את התלמידים החילוניים מה שהם מכנים ערכים ומוסר. מדוע תחומים אלה הופקעו מהמורים? הכתבה של יעל אודם. ויאמר, מה אתן לך? ויאמר יעקב, לא תיתן לי מאומה, הסר משם כל שא נקוד ומטלו, וכל שא חום בכבשים, ותלו ונקוד בעזים והיה שכרי. כשאני מתחיל ללמד תורשה, אנחנו קוראים את הפרק הזה בשביל לראות שתורשה זה לא משהו שהמציאו לפני 50 שנה, אלא זה הולך אלפי שנים אחורה. גבי הוא מורה צעיר במערכת. אחרי 30 שנה בהייטק עשה הסבת מקצוע, עכשיו מלמד פיזיקה וביולוגיה, מאוד אוהב את התנ"ך, פחות את מה שנעשה בבית הספר. זה הכמות המאוד מאוד גדולה של אנשים דתיים שנמצאים בחדר המורים ולא חלק מסגל ההוראה. לך מודיעים לא יתקיים שיעור מחר כי ייכנסו בנות שירות? כן, כן. מודיעים לי בדרך כלל בתחילת השבוע, שולחים לי במייל, בשבוע הזה מה לא הולך להיות. כשליש מהשיעורים בבתי הספר לא מתקיימים. 30% מהשיעורים מתבטלים. לא עקב מחלה או היעדרות של מורה, זה קורה ממילא. הם מתבטלים כדי שמישהו אחר ייכנס לכיתה. אני בונה את המערך ביחד איתה. ומכניסה קצת דברים, כאילו... אני לא אעשה דברים שהיא אומרת ממש אסור, אבל... זה סרטון מתוך סמינר הדרכה של בנות שירות. המועמדת רוצה מאוד להרחיב עם התלמידים בנושא דת ואמונה. המדריכה מבקשת ממנה להיצמד למערכי השיעור. היה נראה כזה שאחת הבנות באמת השחילה והכניסה. אחת הסיבות שהרכזת עשתה את זה כי זה לא יתאים לציבור החילוני. מה שנקרא, לא הלך מספיק על ביצים ונאמר במילים הנכונות. אוקיי? והורים התלוננו שיש פה כפייה דתית. פשלונת קטנה, לפעמים זה בלתי נסלח, והפסדנו בית ספר שלהם. זה אומר 20 כיתות נמחקו, ולא יקבלו את התלמיד בגלל איזה פסה קטנה. יש 226 בנות שהולכות לבתי הספר ללמד חילונים מה זה יהדות ומה זה ערכים. אנחנו מפריטים את החינוך לערכים. אם את מורה ואת מלמדת מתמטיקה, אחלה. את רוצה ללמד ביולוגיה? מעולה. אבל ערכים? לא. כאן תיכנס בת שירות שמגיעה מעמותה חיצונית, עמותה פוליטית, והיא קיבלה את המונופול לעשות חינוך לערכים. לא נקרא לזה הדתה, כאן נקרא לזה הפרטה. צעירים וצעירות, כולם דתיים ודתיות, נכנסים ללמד בבתי ספר חילוניים על חשבון שעות הוראה של מורים מקצועיים. בפעם הראשונה אנחנו מביאים הערב עדויות מבפנים, מתוך חדר המורים. אני מלמד היסטוריה. חטיבה עליונה, כיתות י'-י"ב. בית הספר שאני מלמד בו, לא סתם בית ספר ממלכתי, הוא בית ספר שבא מאוכלוסייה שהיא כולה חילונית. יש פעילות בבית הספר של מדרשת להב, כל המדריכים הם מדריכים דתיים, חובשי כיפה, כולם גברים, נכנסים לכיתות שלנו לדבר על ערכים. ואז לאט לאט הדת נכנסת, כמו שאחד התלמידים שלי אמר, הדת נכנסת והערך היפה נעלם. מציגים לנו בצורה מאוד רחבה את הפעילות הבית ספרית בתחילת שנה ובסוף שנה, ודברים על ההישגים הגדולים ומצגות. אני לא זוכר אי פעם שדיברו איתנו והזכירו את העניין של מדרשת להב. פתאום מגיעים אנשי עמותות ומדברים על דת ומצוות בכיתה ז', על התפקיד של האישה בבית ועל כמה גבר צריך לשים תפילין בבוקר. הרי זה באישור משרד החינוך. יהוד, מורה מצפון הארץ, ליווה כבר טיול לקברי צדיקים בצפת וגם סיור לבית חב"ד בעיר. אבל היום השגרה היא שמטרידה אותו. בחדר המורים יש אווירה די מוזרה. נגיד כשיושבים בחדר המורים ומנסים להתחיל שיחה, המורה האחר שחושב בדיוק כמוך יגיד, עזוב לא מתאים, כי פוחדים מתגובה של אחרים. כשהולכים עם מורה בדרך לאוטו, שם מתרחשות השיחות הכי הוגנות. לא בסדר, אני לא מבין למה הביאו את הבן אדם הזה לבית ספר. אני לא מבינה למה נותנים כל כך הרבה דגש על קברים, תפילות וניסים. מורים מפחדים להתבטא כי הם לא יודעים מול מה הם עומדים. אהלן, בן? כן, היי יעל. אהלן. ברוכה הבאה. מה, אתה בחופש ארוך, אה? מכינים עכשיו את שנה הבאה. בן מורה להיסטוריה ורכז טיולים של בית הספר. את הנושא השנתי 50 שנים לאיחודה ושחרורה של ירושלים הוא רוצה ללמד
דרך הרגליים. מסתובב במקום הזה שאשכרה יחדו מזרח ומערב. אז למשל יש שכונת שייח ג'ראח, זו שכונה שנמצאת ממש מצמוד לעיר העתיקה מצד צפון. המערכת הזאת זה מערכת תיאום טיולים של משרד החינוך. שואל אותי לאן אני רוצה לנסוע, שייח, הנה הוא מכיר שכונת שייח ג'ראח, אוקיי, האתר חסום. יש פה גם מקום אחד, קבר שמעון הצדיק. בלב השכונה של שייח ג'ראח. בלב השכונה. יש שם סיפור, יהודים חיו שם במאה ה-19. בוא ננסה לראות, אולי את זה יאשרו לי. בוא נראה רגע אחד. קבר שמעון... זה מסמן לך, משלים לך. נותן לי, כלומר גם את האתר הזה הוא מכיר, הוא אמור לחסום אותי, נכון? מסוכן להסתובב שם. מאשר. ואת זה הוא מאשר. כלומר, מה בעצם העניין? מה שקובע פה זה לא השיקול הביטחוני, אלא השיקול האידיאולוגי, התוכני, הפוליטי. כלומר, הם רוצים שאני אבקר בקבר שמעון צדיק, אז את זה הם פתאום מרשים. בן התעצבן, אז הוא הקים קבוצת מורים למען חינוך חילוני, לשם מגיעים קולות המחאה של עובדי ההוראה. זה מספר לשון. מסופר פה, חכמי דור תש"ח ומנהיגי המדינה קבעו את יום ה' באייר להיות חג העצמאות של מדינת ישראל. הכל נכון, כיוון שביום זה התחילו ההצלה והנס הגדול. יעל, הרי על מה גדלה הציונות? הציונות, שאני ואת אולי גדלנו עליה, זה נס לא קרה לנו, נכון? אנחנו לבד באנו, הקמנו מדינה כנגד כל הסיכויים. אבל כאן התפיסה היא להודות לבורא עולם על החסד שעשה עמנו. זה אולי מתאים לחרדי, לממלכתי דתי, זה בטח לא מתאים לבית ספר ממלכתי חילוני. אין הדתה, אין שמדתה, אין את הדברים האלה. אבל יש טענות שלפי מכון מולד, שהסכום למשל שהוקדש ב-2015 בתחום היהדות היה גדול פי 17 ממה שמוקצה למדע, פי 119 ממה שמוקצה לדמוקרטיה בדו-קיום. ארגון מולד והקרן החדשה לישראל שמממנת אותם רוצים לפגוע במדינת ישראל, בזהות הציונית והיהודית של מדינת ישראל, ואנחנו לא ניתן לזה לקרות. זה מילים מאוד חריפות שאתה אומר על ארגון שרואה את ישראל פשוט אחרת. תקרא את שפתיי, מערכת החינוך הישראלית לא נועדה להחזיר בתשובה ילד אחד. אין תהליך של הדתה. אחרי בדיקה על העומק של 80 ספרים, שום ספר לא שייך לתקופה של שר החינוך נפתלי בנט. רוב הספרים אכן לא נכתבו בתקופתו של נפתלי בנט, אבל אי אפשר להתעלם מכך שמאז כניסת הבית היהודי ברשותו של בנט לממשלה התחזק כוחן של העמותות. על פי משרד האוצר, התקנה מיועדת לתקצוב עמותות שפועלות בתוך בתי ספר חילוניים להעמקת הזהות היהודית, עמדה ב-2013 על 11,900,000 שקלים. ב-2016 זינקה וצמחה ל18,100,000 שקלים. תקציבה של עמותת חלד, למשל, שעמד ב-2012 על 530,000 שקלים, ב-2016 עמד על 845,000 שקלים. תקציבה של עמותת נחלת שי, שעמד ב-2012 על 91,000 שקלים, קפץ ב-2016 ל-257,000 שקלים, כמעט פי 3. מלבד זאת, שר החינוך דוגל באוטונומיה ניהולית. כל מנהלי בתי הספר יכולים להיעזר ולהכניס גופים חיצוניים על פי שיקול דעתם לתוך בתי הספר. המנהל אומר לעצמו, אני רוצה להביא כמה שיותר הרצאות של מומחים בתחום מסוים. מרצה בכיר באיזשהו תחום, זה יעלה לי אלפי שקלים. את החבר'ה אני יכול להביא כמעט בחינם. אז למה לא? יש כל מיני דברים שבית הספר לא יודע איך להתמודד איתם. דחפו לו פתאום מקצוע חדש, תרבות יהודית ישראלית. וואלה, חילונים לא בדיוק יודעים איך לאכול את הדבר הזה. אז לוקחים את המורה או עם הכיפה, בוא, תלמד את המקצוע הזה. מביאים איזה עמותת חלד, תבואו אתם תלמדו את המקצוע הזה. כלומר, זה סוגר פינה על משהו שאף אחד לא בדיוק יודע איך להתמודד איתו. החילוניות גם לא יכולה להיות מוגדרת בידי בורות. העובדה ששני בניי סיימו 12 שנות לימוד במדינת ישראל, בלי שאיש פעם אחת ישב להראות להם איך נראה דף תלמוד, היא מחדל נורא. אז יאיר לפיד אומר, התלמידים החילונים הם בורים, הם לא יודעים את היהדות. למה? בבית ספר שכל התלמידים בו הם חילוניים, צריכים להביא ארגון דתי שידבר עם התלמידים הזהות יהודית, שכל כך הרבה ארגונים פלורליסטיים, חילוניים, שיכולים להעביר את הנושאים האלה. איך אתם המורים נותנים לכל כך הרבה שיעורים להתבטל ולאנשים חסרי השכלה נדרשת להיכנס במקומכם לכיתות? מדי פעם אתה קצת יכול למחות על זה, אם אתה מוחה מספיק חזק, אז זה מתבטל. אבל איך אני אגיד לך, לחלק מהאנשים זה נוח, הסידור הזה. תסביר. מישהו בא ואחר הוא מלמד במקומם. זו התגובה של
משרד החינוך לכתבה. במקרים המובאים בכתבה פעלו מנהלי בתי הספר בניגוד לנהלים, ויש הנחיה ברורה שלא לבטל שיעורי חובה ולהכניס במקומם שיעורי העשרה. בשנה האחרונה נכנסה תקנה חדשה למקצוע תרבות יהודית ישראלית, במסגרתה מלמדים גופים